חבר הכנסת דב חנין. בבקשה, גברתי. כבוד יושב-ראש, חברי וחברותי חברי הכנסת, אנחנו עדים בשנה האחרונה לתופעות קשות מאוד, שמצד אחד הם דורשים שקיפות ומצד שני מדברים על שקיפות סלקטיבית. מצד אחד מנסים להושיט ידיים למדינות העולם ולזכות בתמיכה, ועם היד השנייה תורקים את הדלת בפניהם של ידידי ישראל. רק החודש ביקרו פה כמה עשרות מקרב חברי הפרלמנט האירופי, ידידי ישראל, והדיונים שהתקיימו כאן בכנסת חשפו ביתר שאת את הסיבות ואת הגורמים המרכזיים לכך שהדלת הזו הולכת ונטרקת בפנינו, וההצבעה באו"ם השבוע הוכיחה את עצמה מעל ומעבר לכל ספק שהמדיניות של ממשלת נתניהו מובילה אותנו לציר שבו מדינת ישראל זוכה לדה-לגיטימציה מכל חברותיה. במקרה הזה מדובר בחברה אזרחית שמתחזקת בתוך מדינת ישראל, חברה אזרחית שהיא ביקורתית, חברה אזרחית שהיא לוקחת אחריות במקום שבו הממשלה מסירה אחריות, בעיקר כשמדובר באוכלוסיות מוחלשות, במגזרים, בקבוצות באוכלוסייה, שמדובר באיכות הסביבה ובנושאים נוספים שהם לתועלת הציבור. מתעוררות כאן חרדות ליד שולחן הממשלה, והחרדות האלה מתורגמות לשורה ארוכה של חוקים שבאים לעשות דה-לגיטימציה לחברה האזרחית, חקיקה גזענית, ועדות חקירה סלקטיביות, ובעצם נוצר כאן מצב שמי שגורם לדה-לגיטימציה למדינת ישראל זו הממשלה, זה השרים שלה, זה חברי הכנסת שמקדמים את החקיקה הגזענית, וחברי ציינו שורה ארוכה של חוקים שפוגעים בכל יום מחדש בדימוי של מדינת ישראל בעולם, בעיקר בקרב חברותיה. עכשיו, לבוא לבקש מארגונים, כפי שאמר ידידי ניצן הורוביץ, שקיפות, הארגונים האירופיים והארגונים במערב הם ארגונים מסודרים ומדינות מסודרות, הם מעבירות את הכספים למדינת ישראל על פי חוק, הם מפרסמים את העברת הכספים בצורה מסודרת ומאורגנת. הלוואי עלינו פרסום דוחות כספיים בסוף שנת פעילות כמו שנעשה בקרב אותן מדינות שתומכות במדינת ישראל ומחזקות אותה, אבל לא די בכך, צריך להתאמר בהם, צריך להשפיל אותם. איך אומרים כאן יושבי שולחן הממשלה? להראות להם מי הבוס. בואו לא נתבלבל, אנחנו עדיין זקוקים לכוח שלהם ולסיוע שלהם ולתמיכה שלהם, והגיע הזמן שנפסיק לירוק לבאר שממנו אנחנו שותים. ועכשיו אני רוצה לקחת את מדינת ישראל כדוגמה הפוכה, מדינת ישראל כמדינה שמסייעת למדינות ברחבי העולם. פעילות הסיוע הבין-לאומי של מדינת ישראל הייתה הראשונה שהתבססה על תוצרת ישראל ועל המפעל הציוני. מדינת ישראל מחזקת את העוגנים שלה במדינות אפריקה. מדובר כאן במשאב שגילו נציגי הארצות המתפתחות וביקשו סיוע באסיה, באפריקה. מדובר פה בהנהגה שצמחה שם והפכה להיות הנהגה מובילה. הם ביקרו במדינת ישראל, הם למדו ליהנות מפירותיה, ועל כך אנחנו יכולים רק לברך. בואו נחשוב כולנו איך התייחסו אלינו היום כשאנחנו הולכים ומשקיעים באותן מדינות. אנחנו מסייעים להם, מדינת ישראל מעבירה כספים להכשרה, לקידום פרויקטים. אם הם יהפכו את התנהלותם וישתמשו בזה נגדנו ויקדמו את אותה חקיקה במדינות שלהם. ככה רק לדוגמה, הסיוע הישראלי מתבטא בתחומים רבים. בתחום החקלאות אנחנו מסייעים, בתחום הרפואה, החינוך, קידום מעמד האישה, קהילה במשפחה. כן, משרד החוץ, מדינת ישראל. מדינת ישראל הקימה בית-חולים בזעיר. פה אנחנו באמת מתקשים להקים בית-חולים בישראל, אבל הקימו בית-חולים בזעיר, כי יש לנו צורך לחזק את היחסים שלנו עם מדינות העולם. והסיוע הזה הוא סיוע משמעותי וקרדינלי לחוסן של מדינת ישראל ברמה הבינלאומית, לכוח שלה באו"ם, כן, לכוח שלה באו"ם.
ואנחנו יודעים את זה היטב, ויושבי הבית הזה יודעים את זה היטב. אבל העיוורון הזה שתקף פה את כולם, חוסר היכולת שלהם לראות את הצורך האקוטי שלנו בתמיכה שלהם, וכן בלגיטימציה שלהם, מעל בימות הפרלמנטים ובאום, הפך אותם לעיוורים, לחרשים. אילמים הם עוד לא, הם מדברים יפה ומרימים את קולם, אבל עדיין הם פוגעים בלגיטימציה של מדינת ישראל. בהתנהלות הזאת, זאת ההתנהלות, שלא יחפשו בציציות, שלא יחפשו ארגונים וגופים ועמותות שכביכול פוגעות במדינת ישראל, שיפשפשו בתוך בתיהם, שיפשפשו בתוך הסיעות שלהם, שיבדקו איזה הצעות חוק חבריהם מקדמים, ושיבינו שהדה-לגיטימציה של מדינת ישראל נובעת אך ורק מההתנהלות של ראש הממשלה, שריו והקואליציה שלו. הם הגורם המרכזי שפוגע במדינת ישראל. הם הפכו להיות גורמים לא רצויים בעולם, והם צריכים לתת על זה את הדין, ולא לנסות לכוון את הזרקורים לחברה האזרחית שלוקחת את האחריות במקומם. ויושב פה השר נהרי, והוא יודע היטב שהארגונים האלה הם ארגוני סיוע, והם מסייעים בשכונות ובערי הפיתוח ובפריפריה. הם לא מסייעים באוויר, הם מעבירים את הכספים בדיוק לחוליות החלשות, ואתם פוגעים באותן מדינות שוב ושוב. בא אליך גורם, נותן לך מתנה, רוצה לסייע לך, רוצה לסייע לשכבות הכי חלשות, ומה עושים? מתאמרים בהם, פוגעים בהם, משפילים אותם, מעליבים אותם, מקדמים פה שורה של חקיקה שמבזה אותם, שבאה אך ורק להשפיל ולפגוע בהם. ולמה שהם יבואו לסייע לנו אחר כך? הרי הממשלה הזו לא יכולה להגיע לכל אותם מקומות. ראינו את הקשיים האמיתיים בתקציב בשבועות האחרונים, ראינו את הגזרות. אז בדיוק בנישות האלה שנכנסים הגורמים והארגונים והמדינות שמאמינות בדמוקרטיה שלנו, שמאמינות בחברה הישראלית ורוצות לסייע לנו, אתם פוגעים בהם שוב ושוב מחדש. והשקיפות הסלקטיבית הזאת היא תהיה בסופו של דבר בעוכרינו. כי אם הייתם עומדים מאחורי ההסכמות, וחבר הכנסת רותם לא נמצא כאן, הוא הסכים, הוא הגיע להסכמה בוועדה, שכל גורם שמעביר כספים למדינת ישראל, בין אם הוא גורם פרטי, בין אם הוא גורם מדינתי, ובין אם הוא ארגון, יעבוד בשקיפות מלאה. לצערי הרב הוא חזר בו, וצמצם את זה רק לאישות מדינתית. למה הצמצום הזה? ממה אתם פוחדים? ממה אתם פוחדים? תפתחו את הקלפים, תחשפו אותם, תראו לאזרחי מדינת ישראל שהצדק איתכם. אנחנו נתמוך בהצעה שתפתח את כל הקלפים, ותהיה פה שקיפות מלאה לגבי כל שקל שנכנס למדינת ישראל. וכולנו יודעים שגורמים פרטיים שמעבירים כספים למדינת ישראל משפיעים לא פחות מכל גורם אחר. וציינו כאן לא מעט דוגמאות, ואני לא רוצה לחזור על זה, אבל צריך לפתוח את כל הקלפים ולהרים את המסך ולחשוף את כל הגורמים שמעבירים כספים למדינת ישראל, ולא בצורה סלקטיבית ובצורה פוגענית, מבזה ומשפילה. כי את כל המסרים שיוצאים מהבית הזה, המסרים האלה מגיעים לשם ומחלחלים, ואנחנו הופכים להיות צבועים. מדינת ישראל נתפסת כמדינה שהיא צבועה. מצד אחד רוצה לקדם את האינטרסים שלה ואת הקשרים עם מדינות העולם, ומצד שני מערימה עליהם קשיים. ולכן אני חוזרת ואומרת, תסירו קורה מבין עיניכם, ותבדקו בציציות שלכם, ותבדקו כמה אתם גורמים לכל הדה-לגיטימציה של מדינת ישראל. ועוד דבר אחד קטן ככה, אם לא ידעתם, מתברר שאחד הגורמים המרכזיים מתוך ארגון שנקרא אם תרצו, שהוא אחד הגורמים שמובילים את כל החקיקה ואת כל הדה-לגיטימציה לארגוני החברה האזרחית, עבד בחברה שמוכרת ידע לאיראן. הוא היה המנהל האסטרטגי שלהם.
אז פה אני מכוונת אליכם לתוך הבית שלכם. תבדקו בתוך החדרים שלכם מי האנשים שמובילים את הקמפיין. ואני עוד פעם אומרת, בחברה שמוכרת ידע לאיראן, לאויב הכי גדול שמר נתניהו כל היום מסתובב ומפחיד את כולם. אז הנה, מתוך הבית שלכם יוצאים אנשים שמוכרים ידע לאויבים הכי גדולים, ואת השותפים שלנו, את מדינות אירופה, את ארצות הברית ומדינות נוספות בעולם, אתם פוגעים בהם שוב ושוב מחדש. תודה לחברת הכנסת.